זה טקס ט"ו בשבט. ומה אני אמרתי? ט"ו באב. ואיזה טקס זה? ט"ו בשבט. נו, ומה אני אמרתי? ט"ו באב. ואיזה טקס זה? ט"ו בשבט. אז איזה... אמרתי לך, 2 זוגות כן. ב-300 שקלים. ומה אני מקבל עם זה? עדשות ומסגרת, זהו. וכמה זה יוצא לי? 2 זוגות ב-300 שקל. אוקיי, וכמה זה יוצא? אמרתי, 2 זוגות משקפיים ב-300 שקלים. ומה, והמשקף מגיע עם מה? עם ראייה או מה? עם ראייה, כן. אני שולחת את זה למפעל. וכמה זה יוצא לי עם הראייה? 2 ב-300. אמר 2 זוגות ב-300. כן. אז מה זה 2 ב-300? נו, 2 משקפיים ב-300. אז כמה זה יוצא לי? 2 ב-300. 2 זוגות משקפיים ב-300 שקל. אוקיי, וכמה זה יוצא לי? אותו הדבר. כמה? 2 זוגות ב-300 שקל. כן. כל אחד כזה, אחד כזה, וזהו. אוקיי. וזה כמה יוצא לי? אותו הדבר, 2 זוגות זוגות ב-300 ב-300 שקל. שקל. כן. אוקיי. וכמה זה יוצא לי? אותו הדבר. כמה? 2 ב-300. לא, אמר 2 זוגות ב-300 שקל. אוקיי, אותו הדבר. אז כמה זה יוצא לי? 2 זוגות ב-300 ב-300 שקל. אוקיי. אוקיי. וזה כמה יוצא לי? 2 זוגות ב-300 שקל. אוקיי. לראות רגע אם זה מתאים לי.